כתוב, כל הדברים שבעולם, יש מכנה משותף רחב מהם. אוקיי? שמקיף אותם, ללא שום הפרדה של הצורה החיצונית. עכשיו, כשאתה חושב על זה, אני מסכים איתך, שאם אתה חושב על כל הדברים שבעולם, אז הוא כבר... אתה אומר, תראה, אני פחד אחר כך אמשיך לך עוד, אבל תסתכל. וגם זאת אומרת, כל הדברים שבעולם, אתה אומר, הנה, זה וזה, יש להם מכנה משותף שהוא רחב מהם, הוא מקיף אותם. כל הדברים, לא כמובן הסך כל הדברים האינסופי, כמובן כל הדברים, יש להם משהו שמקיף אותם. מה אתה שואל? למה אני קורא לזה? מה אתה שואל? מה הוא שואל? שואל להם מקיף, למה אתה מפרד? פשוט, צבע שווה צבע לבן? או שהם שונים? זה... הנה הוא מסתבך לי. אתה לא יודע שצבע וצבע לבן זה שני דברים שונים? צבע זה דבר אחד, וצבע לבן זה דבר אחר, לא? לא, אבל... המהות, הישות... אני אשאל ככה. כי אתה אומר צבע וצבע לבן, אתה מש... לא, אתה... כאילו השאלה שלך ש... רהיט וכיסא זה אותו דבר. אתה אומר אמת תמיד, כן. רהיט וכיסא זה אותו דבר. מפרספקטיבה מסוימת, כן. מה הפרספקטיבה שלך? שאומר לך תקנה רהיט, אתה לא שואל איזה? מה רהיט? כן. אתה אומר איזה רהיט, נכון? נכון. יפה. זאת אומרת שיש הבדל בין רהיט כיסא לרהיט. כן. כיסא זה דבר אחד, ורהיט זה דבר אחר. זה כל אחד הגדרה אחרת. כיסא זה הגדרה אחת, רהיט זה דבר אחר. זה שתי ישויות נפרדות. יש ביניהם איזו הפרדה כלשהי. כי אם לא הייתה שום הפרדה... יש הבדל, אתה מתכוון? אם לא הייתה שום הפרדה כן. בין הממלא לסובב, אם לא הייתה שום הפרדה בין הרהיט לבין, לבין הכיסא, אז לא היה לנו אפשרות שתהיה הפרדה בין שולחן לכיסא. לכן, יש הפרדה. יפה. אז עכשיו בואו נעשה לכם את זה יותר מורכב, תסתכלו רק, תסתכלו. אם לא הייתה הפרדה, שום הפרדה, בין המהות של הדבר לבין הצורה שלו, אז לא יכול להיות צבע לבן, בעיקרון. כי אם כל הישות של הצבע הלבן הייתה רק צבע... אתה אומר המהות זה המקיף והממלא? אם כל הישות של הצבע הלבן הייתה רק צבע, והצבע השחור זה רק צבע, אז איך הצבע הלבן הוא שחור? זה צבע, וזה צבע. למה אתה אומר שלבן שחור? כי יש משהו שהוא לא צבע, הוא צבע לבן. יש משהו שהוא לא צבע שחור, שהוא לא צבע, הוא צבע שחור. הוא לא רק. הוא לא רק, בסדר. לא. הוא לא צבע, הוא לא צבע בלבד. הוא צבע, הוא מקביל לצבע, הוא שווה, זה שווה צבע. אבל הוא צבע לבן. הוא צבע לבן, אבל הוא לא צבע. הוא צבע לבן. בעצם יש לו שתי מהויות. אין צבע בלבד. אין צבע שהוא לא צבע. אין צבע בלבד? כן. יכול להיות צבע מסוים. כן. יש, אי אפשר להגיד צבע את זה באיזה צבע שאתה רוצה? לא, כי אתה מניח שיש צבעים, חוכן. המילה צבע קיימת. יש משמעות למילה הזאת, אז זה אומר שיש דבר כזה. בממלא יכול להיות, ממלא אותו שתי מהויות. אין דבר כזה, אתה לא יכול לצבוע צבע בלי צבע. אין צבע בלי צבע, זה הצבע של צבע. צבע זה החומר שבכלי. צבע קיים. לא, אין צבע. צבע זה החומר שבכלי. לא, חומר שבכלי זה חומר שבכלי. צבע זה צבע של החומר שבכלי. אתה יכול לקרוא לו צבע לבן או צבע שבכלי. לא, לא, החומר שבכלי הוא החומר שבכלי. יש צבע לחומר שבכלי. אבל הצבע לבן מה? הוא צבע, נכון? לא, לא, הוא לא צבע. לא, לא, החומר שבכלי הוא חומר. לחומר יש צבע. בסדר, אני מסכים, לחומר יש צבע. מדהים, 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 מדהים. פשוט זה הבנה חדה קטן. עכשיו תסביר לי מה אתה רוצה. טוב, בוא נדבר עוד פעם על הנושא של מקיף. רגע, אבל מי אמר שהמהות חייבת להיות אחת? אני רגע רוצה להגיד לכם משהו מעניין, תקשיב. לא, זו שאלה אחרת. תכף אני אסיים ותשאל, מי אמר שזה אחד, אולי זה שלושה. בסדר? חכה. שלושה מהויות. מה שאתה רוצה, תשאל, חכה. תשאל, חכה. אני אומר שאין צבע ללא צבע. אני רוצה להסביר לך משהו, תתרכז, תתרכז. אתה מסכים איתי שיש הבדל בין צבע לצבע לבן? שאומרים לך, תביא צבע, אומרים לך, תביא צבע, למשל דברים שונים, יש הבדל כלשהו? יש הבדל. יפה, עכשיו. אני, למה קראתי לזה מקיף, ולא קראתי לזה ממלא, לדוגמה? כי מקיף פירושו קיים בנוסף. אוקיי? אם אני אומר לך, תקשיב, זה צבעים, ומה שמקיף אותם זה צבע. אבל אם אני אומר לך מה שממלא אותם זה צבע, איפה הוא ממלא אותם? אין פה צבע, זה צבע לבן, יש פה צבע שאומר, אומר, כן, נכון, נכון, אבל זה מקיף אותם צבע. יש להם מהילה של צבע, תתרכז. כי הממלא, הוא לא נמצא בשום מקום. למה? הוא נמצא בכל, בכל, בכל מולקולה של הצבע, שם הממלא. כל הזמן. זה כולו צבע לבן? כן. אז כאילו, הצבע, הצבע כאילו נמצא, מצד אחד הוא כאילו נמצא מחוץ לו, מצד שני הוא נמצא בתוכו. נכון. אבל הוא בתוכו, אבל כאילו בשום מקום בתוכו.
בכל מקום, לא בשום מקום, בכל מקום בתוכו, הוא גם וגם, הוא גם וגם. אבל תקשיב. הוא גם צבע וגם צבע לבן באותו רגע. תקשיב, באותו מקום, באותו זמן, לא יכולים להיות שני דברים. לא, שונים, כן, שונים. יכול להיות, יכול להיות. צבע לבן, יש גם צבע מה לבן. מה שאלתי? באותו מקום, באותו זמן, לא יכולים להיות שני דברים שונים, נכון? זהו, שהם לא שונים. האם אתה מסכים למה שאמרתי קודם כל? כן, כן. יפה, זאת אומרת שבמקום מסוים ובזמן מסוים לא יכול לדבר שהוא גם צבע וגם צבע לבן. אתה אומר צבע לבן. תקשיב מה שאתה אומר, אתה אומר צבע, גם צבע וגם צבע. צבע לבן, לא אמרת גם לבן. סדר, סדר, עצור. אבל אם תלך לילד ולא... עצור שנייה, לבן. תודה, שומעים. אין בעיה. אבל איך... חכה, חכה. לא יכול להיות במקום אחד שיש גם לבן וגם צבע. בסדר? או שזה צבע או שזה לבן. אני מבין אותך. אבל אני מבין, כי אתה אומר, כי הצבע הלבן הוא מורכב מהצבע. אני מבין. אבל אף על פיכם, זה שונה. לא משנה, בואו... אני כל מה שבאתי להגיד, זה שאם מראש לא הייתי אומר את זה כמילה מקיף, אז מה הייתי אומר את זה? כי כלום שממלא את הדבר. אתה רוצה שנקרא לזה הוויה? נקרא לזה הוויה. המהות. המהות שלו הוא כל כולו מהות. בכיסא הוא ממלא ראית, הוא ככה חנוק בראית. נכון. אבל יש בעיה, אני מסביר לך. כי אם הייתי אומר לך, פה יש מהות של ראית, אז אתה כאילו יכול להבין שהמהות של הראית מוגבלת למקום של הכיסא. אם הייתי אומר לך, אם הייתי מגדיר את המכנה המשותף של זה וזה, כמשהו שנמצא בתוכם, ולא כמשהו שמקיף אותם, אז היית חושב שהמכנה המשותף שלהם מוגבל רק לשניהם. כי הגדרתי אותו כמשהו שממלא את זה ואת זה. אבל בשביל יכול להיות. אתה הבנת? לכן קוראים לזה מקיף, שתדע לך שהוא יכול להכיל בתוכו עוד דברים. הבנת? עכשיו אני מתחיל להבין מה רצית. זה במקרה, אתה תשמע בווידאו, תראה שהסברתי לך את זה בהתחלה. אמרתי לך, אתה יכול להכניס עוד דברים. אמרת, לא, אבל אני מתכוון, לא מתכוון. זה לא משנה. בכל מקרה, אם היינו מסבירים מראש. שאתה יודע מה המכנה המשותף שלהם? מה שנמצא בתוכם. זה לא נכון, כי המכנה המשותף שלהם גם נמצא בעוד דברים. המכנה המשותף שלהם מקיף אותם. נכון, הוא גם נמצא בתוכם. אבל הוא גם מקיף אותם, כי הוא גם נמצא בתוך עוד דברים אחרים. לא שהכוונה מקיף אותם מבחוץ. הכוונה מקיף אותם, הכוונה ומתפשט החוצה. הוא מקיף אותם, הכוונה שהוא נמצא בשאר הדברים שבחדר. תראה, הראית הוא מקיף. מקיף, הוא כיס, תראה. המכנה המשותף של הכיסא והשולחן הוא מקיף, הוא ראית, והראית הזה מקיף את הכיסא ואת השולחן, הוא נמצא גם בתוך הספה, בתוך העוד, בתוך המזנון. הוא מקיף, כי אם הייתי אומר לך, לא, הוא אמר אותו בפנים, אז הוא רק בפנים. אתה יודע מה, עכשיו הבנתי מה ראשון. כשאתה אומר את זה, אתה יודע מה עלה לי בראש? שאלה מה לא. כן, יכול להיות שהמהות, כל אחד יש לו את המהות בפרדת, וזה יש לו את המהות שלו, וזה יש לו את המהות שלו, ואחרי זה אולי יש מהות שלו. אני מתחייב לך שבפרק הזה כתוב תשובה לשאלה הזאת. וואלה? כן, בטוח. ואם לא פה, פרק אחר, ראית זה פשוט? הוא בעצם שואל, אולי לכל דבר יש מהות שהיא לא נפרדת ממנו. כן, זה כמו מחשבה שהוא משתה לבד. אתה לא תאמין, הבנתי. אני יודע שיש. אוקיי. אם אתה לא תבין אותי, אולי... עוד דקה. כן, הלאה. וגם אם נאמר שאין מהות פנימית לכל הדברים שבעולם, הרי שזה אומר שהאין מהות הוא המקיף של כל הדברים. והיינו שהאין מקיף את היש. הוא גם ממלא את היש והוא גם מקיף את היש. טוב, בואו נעשה הפסקה ונמשיך.